תתקין אותו. מיד אחרי ההקצנה, זאת אומרת, לא להתחיל להכין תוכנות ולתת למחשב לעשות את העדכונים ברקע או מה שנקרא, עד שהוא יבוא לשלב שהוא יגיד לך אין יותר תוכנות. באמת, תעשי לך באיזון התחנה הבאה, יחרון. השיטה. יחרון. השיטה. ברוך השם, מה נשמע מותק? בסדר, ברוך השם, הילדים בסדר. יופי. גרה פה, התחתנתי. אני יודע. למעלה. כן, כן. איפה אני לוקחת מה-32? נהדר או מהשפו של... לאן את צריכה להגיע? לכרמל, איך אני אצליח? בצ'קפוט, זה לא כל עסקים? לא מהצ'קפוט, נהדר. נהדר, בעצם הוא עובר דרך חליצה וכל זה. חליצה, נכון? כן. יש לך גם 133. כן, בטח, טובי. מה חוץ מזה? ברוך השם, מותק, בסדר. כן, כולם בסדר? כמה הילדים שלך? אחד בן 10, השני בן 7.5. יופי. כן, שני בנים, איציק. יהיו בריאים. כן, אמא אמרה אותך הרבה, אה? את אמא שלך מזמן לא ראיתי. לא, כן, האח הקטן. אילן מחזיק את המקום. אני חשבתי זה העובד. לא, יש לו פועל, אבא שלי לא עובד עכשיו יותר, הוא עובד מ-6 בבוקר עד 10, ואחר כך חוזר בצהריים, גם הוא עבר סינטור. מתי? לא, לפני כמה חודשים, הוא לא הרגיש טוב, הוא התעלף בסוף, לא הרגיש טוב. היה לו בעיה עם הלב, קצת לא תפקד אצלו, סיפור איציק. בקיצור, הוא עובד כמה שעות, וחוזר בצהריים ב-3 עד 8 בלילה. מה אני אגיד לך? לא קל איציק. בטח. תגידי, ואיפה הוא? בנה את הבית כנסת של הבן שלו, כי הוא נפטר הבן שלו, אלי. אח של אמא שלי. כן. אלי נפטר, הבן שלו, כן. כן, באוטובוס שם. באוטובוס הלך לבקר את סבא שלו יחד עם המחבל ביחד. מסכן, בן 22 חייל, תראה מה זה. אלוהים,
עכשיו עובד בעירייה, אני חושב. כן, עובד במטאטא רחובות. מה לעשות, מותק, זה דרך העולם, איציק. כן. רגע, לך... מה, מכוחה הזאת? היא יצאה הרבה זמן. היה הרבה זמן, אבל היא לא אהבה את אמא שלי. מכוחה הזאתי, טונסה. אז טוב שהוא חיפף אותה. חיפף אותה, בדיוק. איך קראו לה? שכחתי. דורית, יחיאל. כן. שמעתי אבא שלה התחתנה. באגד, אני חושב. אבא שלה באגד, אבל שמעתי התחתנה, אני חושבת. כן, כן. נשואה, יש לה ילדים, אני לא יודעת, אני חושבת. ככה אני הבנתי. היא התחתנה על איזה אחד שהיה נהג מונית, כן. ואחלה חתונה הצליחו אותו לאגד לה. כן? הבנתי. לא בשבילו אחת כזאתי. כן. צריך מישהי יותר טובה ממנה. מה שכתוב, כתוב. בטח. אני עדיין עובדת בחודשות, עדיין בקפה. איפה? אני עדיין עובדת בקפה, בחודשות המפרץ. מה זה שמה? מפרץ של קפה. עבדתי בעיר, אבל העבירו בעלים אחרים, וזה... אתם יכולים שם קפה אווה. כן, כן. עדיין שמה. יש לה דירה בקיץ, אתה זוכר? נכון, זה היה בעיר. זה היה בעיר, העבירו אותי לחודשות, נכון. בעיר הם סגרו את זה? לא, מה פתאום, עדיין לא איתי. מה לעשות, זה קרת בעבודה, בעלי עובד, זה ברוך השם. איפה בעלך עובד? עבד בסופרמרקט, אבל הייתה לו אחת רעה, והבעל הבית אמר שהוא לא עובד טוב, עכשיו הוא עובד ברמי לוי, בלשר. מה זאת אומרת? יש נבלות איציק. הם כולם. כן. בחיים שמאל. אבל כל החבר'ה הטובים עזבו את שפריצה. כן, אמא שלך עוד בשפריצה? אמא שלי בשפריצה, והיא לא רוצה לעזור. לא עובר שמה. כן. אתה בטירה, לא? כל הזמן. כל הזמן בטירה. איפה, בפנים, לא? היה רק 9 אנשים. יופי. חתנו אצלך, כולם נשואים איציק? אחד התחתן, הגדול. עדיין בבית כולם? כן. כל הכבוד. הבנקים עובדים היום? הבנקים עובדים היום? אני לא יודעת. איפה לומדים הילדים שלה? אחד בגלילות, והשני ברמות יצחק א'. בנסר. רואים, אני גרה בשכירות, זה הרבה כסף. זה בזכות הגדרה? 2,500 בחודש. זה לא משכנתה? זה לא משכנתה, אמרתי שזה חצי כסף למשכנתה. אבל למה לא קניתם עד עכשיו? לא יכולה, איציק, זה קשה. לא מספיק לגמור את החודש. כל החיים במשכנתה? בשכירות כן, אין מה לעשות. לא מספיק החודש לגמור, כבר נגמר הכסף שלך. קשה, איציק, מאוד. במקום זה הייתם משלמים משכנתה. משכנתה, בטח. כמה חדרים בבית? חדר הילדים, סלון, גינה קטנה, מרפסת, מטבח, פינת אוכל, בסדר, 3. 3 חדרים. את אחותי משלמת יותר ממני. מה, הילד גם בשכר דירה? כן, הילד זה לא הבית שלה? רק גיא. רק אחי קנה. אבל ילד עובדת ובעלה עובד. אבל מה לעשות, 4 בנות, יש להם דרישות. התחנה הבאה. שני היום הוצאות, ילד עובדת רצים. בבית ספר בשפריצה. אירית, כן. עד היום. בעלה של ילד איפה? גם בבית ספר, שומר. לפעמים הוא עושה צבע בבתים. גם יותר טוב בדיוק. גשר פרץ.
בסדר, תהנו. מה כבר בסדר? החשמל. תבדוק? בסדר, מה? מה זה עכשיו? בסדר, בסדר. בסדר, החשמל. דוקטור על הבית חולים עצמו עכשיו? לא, אתה בא. אמרת שבכרמל. כן, בכרמל, אבל אני אעלה מפה, אני אקח בחלישה, נכון? יותר טוב? כן, עכשיו את יכולה לדבר ללכת שם בתחילת הרוב. באדר יותר טוב? עכשיו עוד באדר. תגיד לי איפה לרדת, תגיד לי דקה. באדם יותר מעבר. יותר, זה גם טוב, לא? אני לא יודעת, פה מה אתה אומר? איפה זה בכרמל? איך אני אסביר? Yo me acaba tracho. Muy bien, Uru. Ahí no puedo. לא ירד פה, נרד באדר איציק? יאללה איציק, חג שמח, איציק. פה יש לך מקום לשבת, כוח. Ya cara sama Isla, oke urut. Kita ya lupa. Nama tam sale? Nama tam sale? Nakam. Hah? Nakam. Yes, man, dem head, yes, dem yaragat. ሶስት ገባ እሱና ሀጉን ታጎል ለመሄድ እየተማርኩኝ አለ። ደረስኩልሽ ነው ባይሆን የኔ ስራ ደረስኩልሽ ነው አሎ ደረስኩልሽ ደነሽ ዞኛል ባላሌ ነው አርጎኛል እነሱ ነው አርጎኛል ዘንድሮ ነው ይደረግ ደህና አደረሽ በይ በይ ስራ አገኘሁ ወደ መኪናውን በልሰደር ብዬ መጣሁ አሁን አዳር ደረስኩኝ ይመጣልኛል መኪና ማታ መሻችሁ יותר אנשים שאין להם מכונית, שלא תכננו להגיע, יוכלו להגיע וליהנות מבתי העסק שלכם ומגישה נוחה ולא יצטרכו לחפש מקומות חנייה ולא יהיה פקקים, יהיה הרבה יותר נעים ונוח ותל אביב תקום. אנשים שבאו ובעצם קימו את העסק סיפור שחלק מהסיבה היה גם דוקטור אבל הכל נראה חבר ואני זוכר בגלל לפני 8 שנים, לא היה שום נפש חיה, ובאמת עשינו כאן עבודה מאוד מאוד טובה. אנחנו עסקים קטנים, אנחנו לא בעלים כמו אנחנו עסקים קטנים, ואיש שהתפתחתי בעצם משתפר סיפור. אבל בשני, ככה תתבלגים רגע לתת את 7 עובדים, שצריכה לדאוג אותו מסודר כל
חודש בחודשו. יש איזשהו של חצי שנה שנקרא לראות התחנה לראות הבאה, מה קורה, ואז ביאליק, העסקית אבן סיני. בשביל שעסק, כדי שאני לא אצטרך לפטר אנשים, כדי שאני לא... אגב, יש לו גם בגלל ככה פה תקווה קטנה שעוד איזה בירוקרט יעצור אולי את העבודות ויעכב אותם? אנושי. תודה רבה, מאיה. עכשיו אנחנו בפסטיבל תיאטרון נטו 2015 שנפתח אתמול ומסתיים מחר, יום רביעי 8 באפריל, חול המועד פסח באולמות יפו העתיקה. הפסטיבל חוגג 25 שנה להיווסדו, עונות בו השנה 8 הצגות שידרו בתחרות על פרס ההצגה הטובה ביותר, ישראל. שנה פעם רביעית שאתה בתיאטרון. נכון, 3 פעמים מתחת ופעם אחת ביימתי בנתנות. שעה שעברה את הערוץ הזה של עדיף ניר לנעוס בדבר. והשנה חסד עצמי מאת יונתן צ'רצ'יל. שזה יכול להיות ההכנה לבדיקה שלי לאיש ל-59 תיאטרון. זה יכול להיות איש ילדים 59 בחשבון נפש ופורס את החיים שלו מול הקהל. הוא בא לתת הרצאה על קפקא ולאט לאט קוראים דברים והאסוציאציה עוברת אסוציאציה והוא פשוט רואה את החיים שלו, מה שקרה לו. פחדים שמתקבל אליי גם להשמה. אתה נגעת בפחדים שלי, חשבתי שרק אני מרגיש את הפחדים האלה או את הפרנויות או את הבעבות האלה. לא, מסתבר שגם אתה זה מסתבר שכולם. עכשיו, אני חשבתי בחלק נכון, כתבת, אתה קיימת יחד עם רני בלר וזה לא רק, יש לך עוד דברים שימצא בציון. אני אמרתי שאם הכישרון יהיה הוא יהיה שלי רק, אם ההצלחה היא רק שלי. אני לא מדבר על המוזיקה, זה פרויקט שלי, זה לא איזה מגלומניה. זה פשוט רציתי ליצור את הפרה שהוא שלי, כמו שאני רואה. אבל לתת למישהו אחר לעשות מזה, שמישהו בדעה שלו, ראייה של מישהו אחר, את הראייה שלי. את המוזיקה, זה רגיל, פשוט לא הסאונד הכללי. פשוט הקול שלי, התאורה, והכל כזה יצירה שלי. לא סתם נטו, נטו. נטו, שעבר תצפי לא עושה פה קצת מגביר את הלחץ. תראה, אני כבר לא בגיל שלה, אני כבר כמה דברים, אני כבר את החותמת שלי, את קיבלתי בזמן, אף אחד יכול לערער, זה חתום וסגור, אני עושה את הניסיונות, אני מנסה לדחוף את החלטות שלי, להעיז, זה לא מתחלק להחלטה שלו, ממש לא, כי באומנות אין נכון ולא, יש מה שאתה מוצאים מתוך הנשמה שלך, ופה אתה נשמתי כולך. ואני אשאל אותך לדבר בצורה לא ממסת, הסיבה שלך אתה מבין החיים, כלומר אתה מעדיף להגיד להיות לבד וללכת להיפגש עם חבר'ה? אני לא יכול להגיד שלא קלעת בול, אתה קלעת בול. כבר את ההכרה שצריך לשחקן, יש לך אותם להצגות רפרטואריות, להצגות רגילות, להצגות יחיד. מה אתה בולק שאתה מסתכל היום על הטענות על הרפרטואר בישראל? אני משתמש במשפט של אדון, עצוב ומבויש. מכירת חג לעשני חשמל, כפל מבצעים, כפל הנחות ועד 40% הנחה. ב90,000 שקלים בלבד, כוכבית 87 שנים חדשה. מכירת חג האביב נמשכת, בחדש לעשני חשמל, כפל מבצעים, כפל הנחות ועד 40% הנחה.
יש את כל מיני יצרנים, זה ליסט שלם. כל הסתמך לכתוב לכל המסחרים ששם דואגים להגנה, בין השאר זה חלק מהמקום של החברה, חלק מהמוניטין של החברה. אז מה, כמה חינם? זה לא חינם. זה לא חינם, אבל מדובר למשל, אם אנחנו מדברים על אוטובוס מסוים, מדובר ב-150 שקלים לשנה, ויש גם אפשרות לקנות אותו מיותר, שהיא בהחלט עולה בצחוק. אז לנסות קודם קבוע בגרסה אחרת. בגרסה אחרת, וגם אם היא גרסה קודמת, לא נורא. תודה. השאלה הבאה.
הצעת החוק שהגיש הסנאטור הרפובליקני מורקל היא לעמוד להצבעה בשבוע הבא, לפיה יוכל הקונגרס לבחון את ההסכם. במשך 60 ימים ולאחר מכן להחליט על התיעוד היישומי. יש הרואים בהצהרתו של שומר הוא ארוך לעמותה הדמוקרטית בהצעת החוק, וכך להשיג רוב מיוחס בקונגרס שיאפשר לו לגבור על הווטו הנשיאותי על הצעת החוק. בספר שאיננו מבינים, צ'יקו מנשה. הערנות שהוצאו בממשלה למעצמות אמרו לישראל מתפלת בפינה הגרעין באיראן, דבר שירחיק מפורת מלחמה אזורית שעלולה להפוך למלחמת עולם. בריאיון לטלוויזיה הסורית תקף נסראללה את מדינות המפרץ, טראמפ, במסע כתבנו ערן זינגר. ההחלמה הקשרים בטורקיה ואיראן וכן המסירה והעיצומים הטהרן. ציבור שארדואן צפוי לבוא היום מאיראן, ובעצם פגיעה סופו להפסדים לאנשי העסקים. בריאיון הסכם סחר חדש בין שתי המדינות, תיקון 30 מיליארד דולרים לצורך בשנה. בסביבות שבועיים תקף ארדואן בחריפות את איראן להפיכתה במורדים בתימן, והעיתון השרק אל-אווסט מדווח כי הוא התבקש לקיים את ביקורו בטהרן. בין איראן לפקיסטן נהרגו 8 אנשים בפיגוע של איראן לקראת מורדים סונים שבחרו מפקיסטן. הידיעות גם מהנקה שלאחר התוקפים פרקים לרשתו מורים חזרה לשטח פקיסטן. במילת אותו יומי שבארצות הברית מת יואב ושבעת ילדיו להישאר לעבודה של הגבר חשש להשתמש על הנסיק של חמש שהרחיבו את המלך בשבת. בחיפה פרצה התנגדות לשריפה בעת שהמקום היה סגור, אבל גם מוזיק בבית. בן זרון שפר מוסר שנסיבות הדלקה נבדקות. בשל סיפור במזג האוויר ניתן שדה דוב לנחיתות במטוסים שיש בהם מכשירים לנחיתה בערבות מופת. בן יצחק פרי מוסר שמטוסים אחרים נקראים בן גוריון. זה להתעדכן אצל חברות התעופה. זאת חדשות תפילה מיימור ליאון הכתבים יהיה עוד התחממות. כבר יוסיף להיות חם עד שלבי בעיקר בערים ובפנים הארץ. ובינתיים ירידה של ממש בטמפרטורות ועלייה בלחות, לכן עודף וכתות. ביום שישי יוסיף הטמפרטורות לרדת וירד גשם מקומי בצפון הארץ וייתכן גם במרכזה. בתל אביב ב-26 עד 17, בחיפה ב-23 עד 17, בפרט ב-24 עד 17, בבאר שבע מ-32 עד 17, ובאילת 36 מעלות ביום עד 23 מעלות בלילה. זה סוף החדשות מכל ישראל. בוקר לכם, 9:04 בגל"צ סיסמאות פלסטיניות מערכות הבוקר כמה עשרות אתרי אינטרנט ישראלים. זהו 7 באפריל, יומם של ההאקרים האנטי-ישראלים. תכף נבדוק כמה אתרים נחרצו ואיך מתגוננים. האבא שמואל יהיה כאן. והמשפטנים שינסו להבין איך שני מבעלי החטיפה שחררו לבתיהם. וגם כמה מילים על השוק האפור שאף להסתבך בו, איך זה עובד שם, ומופיע את השוק הזה ששווה מאות מיליון שקלים. אם אני חושב שנראית את שנתיים מלגישה תינוקית, שנודע מהם
דברים משרד הבריאות במשימתי שלי. ראשי משרד הבריאות, משימתי שלי. פעמיים פחות. זה שם למטה בצד שמאל. למטה, כן. מרכז הקונגרסים. ולנימה הזאת מתווסף גם טקסט עשיתם שלא שיבול שמשרתים חצי אישיים לאוטובוס מדעי המטען. תודה, שנסתכל